מכתב להתבשר, כי כך נעים לי. הפרתי הבטחה, כבר יש אויבים לי. עמוד במילתך וכך תחמוק מי כל מיני טורפים שיודעים שעמדת במילה. קיימת הבטחות, מקיימים הסכם ובלי שום הנחות. קיבלת הבטחה שעמדו בה וכל מילה בלי שום שאלה היה משותף, לכן תזכור נא. הרעש מטורף, יש כאב ראש כבר. מצא לך מקום אי שם בתוך היער, ותנקר בנחת וכך קיים את ההבטחה. עמוד בכל מילה, תמיד יש נתינה לצד הקבלה. קיבלת הבטחה שיעמדו בה בכל מילה בלי שום שאלה. חגורת